שלום לכולם וערב טוב לכל מי שבחר להצטרף אלינו ביום העיון להכרת עזה ותולדותיה בנסיבות הנוכחיות והמוכרות. שמי דוקטור רועי מרום ואני עמית במכון לחקר ארץ ישראל ויישובה ועמית דן דוד באוניברסיטת תל אביב, והערב אני רוצה לדבר איתכם בקצרה על ההיסטוריה של עזה כחבל התיישבות וכמרחב בתקופה העות'מאנית. ברשותכם אני אפעיל את המצגת. בלעד עזה, עזה והמרחב הכפרי בתקופה העות'מאנית. אז השם בלעד עזה פירושו בשפה הערבית ארץ עזה, וכאן יש תפיסה שרואה בעזה לא כעיר שעומדת בפני עצמה, אלא חלק ממרחב חברתי, כלכלי, פוליטי, גיאוגרפי אחד. עכשיו, כשאנחנו מדברים על תולדות הארץ בתקופה העות'מאנית, צריך לזכור שבעצם לא היו גבולות, לא הייתה ארץ ישראל כמרחב שאנחנו מכירים היום כמדינת ישראל, או פלסטין. לא היה תיחום פוליטי קונקרטי ברמה של המטר והסנטימטר כמו שיש היום, אלא היה בעצם מרחב פתוח של מה שנקרא בלעד דשם, שזה סוריה רבתי, מצרים, והארץ הייתה בנויה ממגוון של זהויות משנה, מסביב לערים, מסביב למחוזות. אז אם בצפון, מה שהיום אנחנו רגילים לקרוא הגליל, נקרא בלעד ספד על שם צפת, מה שאנחנו רגילים היום לכנות השומרון, פונה בערבית ג'בל נבלס, ותושב האזור הזה נקרא נבולסי, כמו שתושב אזור הגליל כונה ספדי, תושב אזור ירושלים כונה מקדיסי, תושב אזור חברון חלילי על שם אל חליל, ותושב אזור עזה כונה בשם רזאוי, וכנ"ל גם מעבר בצד השני של הירדן, חורני ובלקאוי וכולי וכולי. והמבנה החברתי הוא עיר עם המחוז שלה והתפתחות של איזו זהות אזורית. עכשיו, מחוז עזה הוא בעצם ממשיך יחידה מנהלתית מהתקופה הממלוכית. הוא מוקף פה בצבע הירוק, יש כאן המון קווים, אבל הקו שמעניין אותנו הוא הקו המקווקו השבור. ובעצם הוא מתחם את אותה טריטוריה נרחבת שכללה את שפלת החוף מהירקון דרומה, את המעורדות המערביים של שדרת ההר, את שפת המדבר כולל המדבר, שבעצם גם לא היה בעצם point of reference, נקודת ייחוס קבועה, וגם יחידה אוטונומית יחסית גדולה בשם רמלה, שהייתה די עתירה ביישובים וגם היה לה חשיבות משלה. ובתוך המרחב הגדול הזה היו לנו ערים כמו לוד ורמלה, היה לנו עיירה בסדר גודל של עיר שהיא אל-מג'דל, ובמאה ה-18 וה-19 גם היחידה הזאת כללה גם את העיר יפו ששוקמה, והיו כמובן גם פה כפרים גדולים לאורך צירי המסחר, לאורך דרך הסולטן ולאורך דרכי משנה שהולכות אל חברון וירושלים. עכשיו, כשאנחנו מדברים על ההיסטוריוגרפיה של עזה העות'מאנית, אז נרטיב העל מדבר על המעבר מעיר ראשה בתקופה הממלוכית, שמכנים אותה בירת הארץ, למרות שלא הייתה ארץ, לבאמת יישוב חרב במלחמת העולם הראשונה, ויש כאן גם אמירה מובלעת שמדברת על שקיעה ודעיכה יישובית. כמובן שהתמונה היא מאוד כללנית ולא מתייחסת לדינמיקה היישובית שאני אראה אותה היום. במחקרים על היסטוריה עירונית, אז אנחנו מדברים באסון גדול של אובדן מקורות, בייחוד מרשמי בית הדין השרעיים, ויש מיעוט מחקרים בערבית שהוקדשו לעיר, רובם די ותיקים, ויש התמקדות בתקופות שקדומות לתקופה העות'מאנית, וגם בתקופת המנדט. עכשיו, לעומת זאת, מחקרים קצת יותר חדשים של עות'מאניסטים, שונים, כמו יוהאן בוסוב, בן בסט ודותן הלוי, מצביעים על היותה של עזה עיר מסחרית חשובה. בעוד שחוקרי ארץ ישראל וידיעת הארץ עוסקים מזה קרוב ל100 שנים בהיסטוריה של היישוב היהודי בעזה, בתולדות השומרונים, בכנסיות בעזה, וגם בלימודי היהדות, גם בראשית השבתאות שקשורה בדמותו של נתן העזתי בן המאה ה-17. עכשיו, מבחינת היסטוריה כפרית, יש לנו בכלל מעט מחקרים על תולדות המרחב הכפרי של העיר העות'מאנית.
הזאת של עזה. יש בעיקר, מה שכן יש זה בעיקר ספרי כפרים, חיבורים אתנוגרפיים, בעיקר תושבי המקום, תושבי מקומות וצאצאיהם, ויש גם אמצעים, פרסומים של חפירות ארכיאולוגיות שמתארות לרוב ממצא חומרי, כלומר תגליות ארכיאולוגיות, שרידי מבנים, מטבעות וקרמיקה, אבל בדרך כלל נטולי הקשר היסטורי ובטח ללא הקשר היסטורי מעמיק. עכשיו, עזה והמרחב העורפי שלה, צריך כאן להגיד מילה או מילה וחצי על התפיסה הזאת של אינטרנט כהינטרלנד, כעורף יישובי, כמסגרת תפיסתית. אז מרחב עורפי הוא בעצם התחום ההשפעה המסחרי והתעשייתי של עיר, שמקיימת גומלין עם השטח שסובב אותה. עכשיו, עזה העות'מאנית נחקרה ללא התייחסות לסביבותיה של העיר, אבל אין עיר העומדת לבדה ללא מרחב עורפי, הדברים האלה מוכרים וידועים, יש בין העיר לבין העורף שלה, המרחב העורפי שלה, יש זיקות היררכיות ויחסי גומלין בהיבט המנהלי, הכלכלי והחברתי, והמחקר של צד אחד משקף גם תמורות בצד השני. כלומר, לימוד המרחב העורפי שופך אור להבנת הרקע לתמורות היסטוריות, דמוגרפיות, כלכליות ומנהליות במעמד המרכז, ויש לזה חשיבות מרובה, בעיקר במקרים כמו של עזה, שבה יש מעט תיעוד, וזה שקיים לא נחקר בצורה אינטגרטיבית מלאה ומעמיקה, אלא היבטים מסוימים ממנו. בעיקר מה שקשור בהקדשים דתיים או קהילות מיעוט דתי, וגם לגבי תקופות יותר מאוחרות, המבנה, המרקם העירוני, אדריכלות וכו'. עכשיו, מהם מאפייני המקרו של העיר עזה עצמה בתקופה העות'מאנית? אז קודם כל היא הייתה המרכז האורבני החשוב ביותר בדרום הארץ. היא הייתה מרכז שלטוני עם בית מושל, בית משפט וכוחות צבא. היא הייתה מרכז לתעשייה ומסחר, כולל מסחר בינלאומי, בדרך הים, טריק הסולטני, שקישרה בין דמשק לקהיר, וכל המסחר שעובר בה בתקופה שבה הים התיכון היה בעצם מרחב מאוד מסוכן, עם פיראטים וגורמים זרים מערביים שפגעו במסחר הימי, והרי החוף היו חרבות אחרי מסעות הצלב, הושמו במטרה למנוע חזרה אירופאית לארץ, היו בשווקים לפי מגוון תחומי התמחות, והיו בה גם תעשיות, אם זה כלי חרס עזה מפורסמים, מוצרי מתכת, אור ותוצרים של תעשיית הזית, שמן זית וסבון וכו'. היא הייתה גם מרכז דתי, מכונה בספרות המוסלמית רזת אשם, עם מסורת שמדברת שכאילו סבו של הנביא מוחמד, היא הגיעה בשיירת מסחר לעזה ונפטר בה ונקבר בה, והיו בה מסגדים ובתי דין דתיים, מה שמכונה, בתי ספר דתיים, מה שמכונה מדרסות, קברי קדושים והקדשים דתיים. לצד זאת היה בה גם גיוון אתני מאוד גדול, טורקמנים, קורדים, מצרים וכל מיני מיעוטים דתיים, והיה בה גם ריבוד חברתי עם זהות עירונית ואליטות, זאת אומרת מבנה חברתי יותר עשיר ומרובד ומורכב ממה שאולי היה אפשר למצוא ברוב הכפרים. עכשיו, צריך גם להגיד שהרזזואה, כלומר תושבי מרחב עזה, הם לא מקשה אחת. ונקדים ונסייג את מה שאני הולך להגיד עכשיו במה שכתוב למטה באדום, שקבוצות חברתיות הן קשורות בזהויות, והזהויות יכולות להיות בעצמן תלויות הקשר, קונטקסט, בסיטואציה, והן יכולות להיות נזילות, ויכולות להשתנות, ויכולות להיות חופפות. אז כשמדברים עם אנשי עזה, או מסתכלים במקורות ההיסטוריים מאותה תקופה, זאת אומרת, התקופה העות'מאנית, בייחוד לקראת שלי התקופה, אפשר לזהות את הרזזואה, כלומר, בני העיר עצמה, עם זהות עירונית, שחלקם גם עברו בהמשך להתגורר בכפרים. לצד זאת יש את הגילעיה, או את הקילעיה, תושבי מצודת ח'אן יונס, אזור ח'אן יונס, שהם פלאחים, חקלאים ממעמד חברתי נמוך, וחלקם גם התפרנסו מעבודה בשירות בדואים, שלא רצו ללכלך את ידם בחריש האדמה, הם היו קוראים לגילעיה חמורים, או חמורים שהולכים אחרי מחרשה. פלאחים הם כפריים יושבי קבע, לרוב בעלי היקף אדמות קטן בינוני, בדואים, נוודים למחצה, יש כאלה שהיו להם טריטוריות מוגדרות, או יש כאלה שישבו באזורי שוליים, מדבר, חוליות, נודדות, ויש כאלה שגם ישבו על אדמות של פלאחים, על בסיס ארעי, וכמובן יש גם מצרים, שהם קבוצה חברתית גדולה, אבל ממעמד חברתי נמוך, וגם מנודה חברתית, והיו את המיעוטים האתניים והדתיים שהזכרנו. עכשיו, אני רוצה, כדי להדגים קצת חלק מהתופעות שאני הולך לתאר בפניכם, אני רוצה לקחת מקרה של כפר אחד, חממה, היום שכונת עיר היין בצפון אשקלון,
בין כפר שהתקיים ברציפות מהתקופה הממלוכית ועד התקופה 48, כפר שהתחיל כקטן אבל סיים בתור הכפר הכי גדול בכל הנפה, בכל המרחב הזה של עזה, ב-48, ויש עליו יחסיתיות שמאפשר להתחקות אחרי תמורות שחלו בו וגם בסביבה שלו, ואנחנו נראה את זה עכשיו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על המרחב העורפי של עזה במאה ה-16 וראשית המאה ה-17, כלומר, בסוף השלטון הממלוכי והמאה השנים הראשונות לשלטון העות'מאני, אז אפשר להגיד שעזה הייתה בירת מחוז והיא חלשה גם על נפת רמלה העשירה ועתירת האוכלוסין. מבחינה התיישבותית יש לנו מפקדי אוכלוסין ומרשמי מס. אנחנו למדים על פריחה יישובית וגידול באוכלוסייה באמת חסר תקדים. אנחנו לא יודעים עד כמה הדבר הזה משקף את כל הריאליה היישובית, כי יש בעיות, האם רשמו הכל, לא רשמו הכל, מה הצליחו, מה לא הצליחו לרשום, אבל ברור שזה המרחב השני בצפיפותו במספר תושביו בארץ, משני רק לגליל. מרחב כפרי הוא מוסלמי בלבד, ואילו עזה עיר מעורבת, והיו בו תושבי קבע ונוודים, וליחסים בין תושבי הקבע לנוודים הייתה השפעה מכרעת על ההתפתחות של המרחב הזה באותה תקופה. הכלכלה הייתה מגוונת, בעיקר כלכלה על בסיס חקלאות, דגנים, עצי פרי, כותנה ומשק חי. עכשיו, כדי להראות לכם את הגידול הדמוגרפי, אז יש כאן שתי מפות, לקוחות ממאמר שפרסמתי עם עמיתי איתמר טקסל, שחלק מפרויקט מחקר במימון רשות העתיקות, שבחן את ההיסטוריה של חמם בעצם התקופה הממלוכית, בסביבות שנת 1270, מהחרבת אשקלון ואילך, עד 48, אז אפשר לראות כאן את היישובים שהיו קיימים ברבע האחרון של המאה ה-15, לפי מסמכי הקדש מוסלמי ותעודות, ומה היה בשנת 1600. רואים פה גידול דרמטי במספר היישובים. אבל רוב היישובים האלה היו יישובים קטנים, כמה עשרות משפחות, ושטח קטן, והם כמעט ולא הותירו שריד בשטח, תכף נראה את זה. העורף המרחב הזה במאה ה-17 וה-18 עובר מפנה. לאו דווקא משהו שמיוחד לעזה באופן ספציפי, אלא מאפיין כללי של ההתיישבות במזרח העות'מאני. גם רואים את זה באזור לוד, רואים את זה באזור הר שכם, רואים את זה בגולן, במחקרים יותר חדשים שנערכו על ידי קייט רפאל ומוסטפא עבאסי, גם בגליל, רואים את זה גם באנטוליה ובעיראק, במלחמות ומרידות, והמוטיב הזה של החוסר יציבות נובע ממספר דברים. קודם כל, הלחצים הנוודיים, אותם שבטים שהתחילו להתיישב באזור הזה, או היו קיימים בו כבר מהתקופה הממלוכית, התרבו, התחילה מלחמת מזרע שמעון, כלומר התקפות של בדואים על אוכלוסיות קבע, שוד של רכוש, ביזה, הרס יישובים, הרג, לקיחת עדרים וגביית דמי חסות, מה שמכונה חימאיה, שבעצם שברה את גבם של הפלאחים, וכבר לא יכלו, אנשים לא יכלו לשלם את המיסים האלה, לא יכלו לעמוד בפני התקפות, ולכן הם עזבו הרבה מאוד מאותם כפרים, גלילי אוכלוסין שתיארתי מקודם, ועברו להתגורר ביישובים יותר גדולים ויותר חזקים, אבל יותר ספורים גם. מצד שני, יש לנו גם תהליכים נגדיים של התנחלות של נוודים, עיסוק בחקלאות וישיבת קבע. לצד זאת, יש גם גורמים סביבתיים, אקלימיים, תנודות אקלימיות, בסופו של דבר, עזה נמצאת בדרום הארץ, קרוב לספר המדבר, ולכן בשנות בצורת, הרבה פלאחים מתנוודים, הופכים לנוודים או נוודים מחצה, ומאגרים לצפון הארץ, ששם כמות המשקעים יותר גדולה. כי המשק הוא בסופו של דבר משק מבוסס על חקלאות ומשק קיום. ולצד זאת יש המשך חשיבות מסחרית של עזה, יש בשווקים, סחר בסבון וכותנה. אפשר לראות את זה גם בצורה מאוד דרמטית, במפות האלה לוקחות מאותו מחקר שביצענו, ורואים את אותם יישובים שדיברנו עליהם, והם פשוט נעלמים, ואז האדמות שלהם נבלעות בתוך הטריטוריות של יישובים ששרדו. אז רואים את זה פה למשל, קודם כל את הגידול הדרמטי באוכלוסייה, שימו לב, חממה מכפילה את כמות האוכלוסייה, מג'דל משלשת, אשדוד מכפילה, בית דרס משלשת, הרבה כפרים נושבים מאפס, ובסופו של דבר יש לנו ריק במקורות, אנחנו לא יודעים בדיוק איך ומתי,
או יותר נכון, לא יודעים בדיוק מתי, אבל היישובים האלה ננטשים, התושבים שלהם עוברים לכפרים הסמוכים, ואז הנה אנחנו רואים שכל אותם יישובים רבים ומשונים, אדמותיהם מתחלקות בעיקר בין מג'דל, חממה ובטימה, ועוד כל מיני כפרים. מה נשאר מהיישובים האלה? למעשה כלום. הבתים היו בנויים מלבנות בוץ, מיטין, והבתים נמסים, עושים חפירה ארכיאולוגית, מוצאים טבונים וקצת יסודות אבן, אבל לא הרבה מעבר, והיישובים למעשה נבלעים בקרקע, ואם לא היינו יודעים במקורות הכתובים שהקום היה מיושב, לא היינו יודעים לבוא היום ולחפש אותם בחלק מהמקרים. נתקדם קדימה בזמן עוד 100 שנים, והמאה ה-19, עוד לפני החדירה המערבית, עוד לפני המודרניזציה האירופאית וכל הדברים האלה שמלמדים אותנו, המרחב הכפרי, לא רק של עזה, אלא בכלל של הארץ, עובר תהליכים של התרחבות וצמיחה, בין היתר בשל הגירות מאזור של חצי האי ערב, הגירות של אנשים שנפלטו מחצי האי ערב עצמו, מסעודיה של היום בגלל עליית המדינה הסעודית, מלחמות שבטיות, ויש התרחבות דמוגרפית ושיקום יישובים. כשאנחנו היום באים ובודקים מאיפה הגיעו המהגרים האלה, אז אפשר לראות שהם בדרך כלל באים מירדן, דרך הרי חברון, וגם באים מהצד הדרומי מכיוון מצרים. עכשיו, כשנקודת השפל הדמוגרפית מגיעה נגיד במפני המאה ה-19, השלטון מתחיל בפעולות לשיקום, הוא תופס את חומרת המצב, ואז הוא בא ומייסד מחדש כפרים שחרבו, הדבר הזה בולט בימיו של אבו נבוט, מושל יפו ועזה, ואנחנו רואים דגם שאני מכנה אותו באר ומסגד, כלומר חופרים באר, בונים מסגד ושלום, שמים פלחים, נותנים להם להתבסס. הדבר הזה בעיקר, התופעה הזאת היא בעיקר נפוצה במרחב שמדרום לקריית גת, ומזרחית לעזה, וצפונית לרהט. מצד שני, יש גם הגירה של עזתים, צפונה לאורך מישור החוף, וגם מזרחה לתוך השפלה. מה קורה במישור הכלכלי? אז יש כמה תהליכים. בתקופת השלטון המצרי, שהיה בארץ בשנות ה-30 של המאה ה-19, נכנסות לאזור יוזמות פיתוח תעשייתי, למשל משק ההריגה במג'דל אסקלן, כתופעה מאוד מאוד גדולה. מצד שני, העות'מאנים מבצעים תהליכים של רפורמת קרקע, ואנחנו רואים שב-1858, עם מתן האפשרות לאנשים לרשום קרקעות על שמם, יש צמיחה של אליטות בעלות אחוזה, משפחות בעיקר עירוניות שרוכשות אדמה באזור הכפרי, ומתחילים תהליכים של יצירת פטרונות והתיישבות, ובהמשך גם אותם בעלי אחוזות מקדמים את הגלובליזציה ואת ההשתלבות של עזה במסחר עולמי, להבדיל מאזורי. רואים פה תופעה של עליתות האלה שדיברנו עליהם, וקפיטליזם, והם משקיעים כסף, הם מפתחים את משק העדרים, מביאים אותו מיפו, ולצד זאת יש המשך גם של ייצוא חקלאי, חיטה וכותנה, וכלי עזה השחורים, שזה תופעה מדהימה. עזה יצרה כלי חרס מאוד מיוחדים בצבע שחור, שמוצאים אותם עד ללבנון, וכמעט כל הארץ רק בהם השתמשו. ועוד דבר שתרם לזה זה ריסון הנוודים בדרך של דיכוי, כלומר הפעלת כוח נגדם מצד השלטון, וקואופטציה, כלומר מתן תמריצים, ומשלבים אותם באליטות העירוניות. הדבר הזה בולט בעיקר בשייחים של הכפרים, של השבטים הבדואים, כמו האוחדי ואחרים, ועזזמה באזור של באר שבע, שעדיין נחשב חלק מעזה באותה תקופה, והם מתחתנים עם האליטות העירוניות, וגם מתיישבים בערים. עכשיו, הפיתוח הכפרי גרם לכך שהיה יותר כסף. כשהיה יותר כסף היה גם יותר ביקוש למוצרים, ולכן התפתחו שווקים אזוריים, תופעה ששוב גם לא מיוחדת רק לעזה, קורית במאה ה-18-19, אלא הופכת להרבה יותר נפוצה, ואז אנחנו מוצאים לצד שווקים היסטוריים מבוססים, כמו שוק שתי היבשות בלוד, השוק משק החי הגדול ביותר אולי בארץ או בלבנט, אנחנו מוצאים שווקים בכפרים הגדולים, קובעים יום מסוים בשבוע, ואנשים מביאים את מרכולתם החקלאית, והם מביאים חיות משק למכור, והם מביאים אריגים, וכל מוצרי הבית שאפשר לצפות, הדברים הפשוטים, מגיעים ונמכרים שם, ובאים גם אנשים שמעניקים שירותים, פרזול לסוסים, ליבון כלי נחושת, תיקון נעליים ובגדים וכו'. כאן יש תמונה יפה מאוד של של שוק אסדוד. אפשר לראות כאן גם איך הבתים האלה נראים, כלומר בתים נראים מלבני בוץ, חלקם עם גגות
מקנה, וחלקם גם בתים קצת יותר מודרניים, עם גגות רעפים, ששוב, הם גם לא תופעה חדשה, אלא תופעה שנכנסה לאזור של הארץ בסביבות 1860 ואילך. עכשיו, מה קורה מבחינה יישובית? אז יש גידול, לא דרמטי, לא מהפכה, לא חוזרים לאותה תפרוסת יישובית של המאה ה-16, אבל הנה בכל זאת מוקמים יישובים חדשים, בעיקר בספר הדרומי, אפשר לראות את זה כאן, אתם רואים פה למשל את הטבעת היותר קרובה של יישובי מג'דל וחמאמה, אפשר לראות את ההתרחבות של ההתיישבות ושיקום של יישובים שחרבו כמו בג'ירג'ה, כמו אלג'יה, כמו בתימה, קוקבה, אלה ממש איבדיס, אלה ממש יישובים שהשלטונות העות'מאניים ועזתים יוצאים מעזה ומשקמים אותם ובונים אותם מחדש. עכשיו, איך הכפרים האלה בעצם נראו? אז אין לנו כמעט תוכניות שלמות של מתאר של יישובים כפריים מהתקופה העות'מאנית, אבל היישובים האלה הרי התקיימו עד 48, ובשנות ה-20, 30, 40, המנדט הבריטי עורך מיפוי של הבתים. אז אפשר לראות איך הדברים האלה נראו. בדרך כלל במרכזי הכפרים יש מבני אבן שהם בעצם מבני הדת. במקרה של חמאמה אלה מבנים מאוד עתיקים, מסגדים שהיו באותה עת מ-500 או 600 שנים. הכפר יש לו כיכרות מעטות, כמה דרכים ראשיות, אבל הוא בעצם בנוי ממתחמים, משכונות של חמולות, כל חמולה בנויה מבתי אב, כל בית אב בנוי מיחידות מגורים של משפחות גרעיניות או גרעיניות מורחבות, זאת אומרת סבא והנכדים, מסביב לחצר אחת. עכשיו, כאן זה הגרעין העתיק של חמאמה. בחפירות שערך אמיתי איתמר טקסל, הוא הראה שהמבנים עצמם היו בשימוש 500 או 600 שנה, עם שינויים קלים. כלומר, היה רצף יישובי, ויש לנו עדויות אחרות לכך, למשל על הימצאות אותה משפחה לאורך מאות שנים בכפר, מה שמעיד על רציפות יישובית. אבל מה שאפשר לראות כאן בצורה ממש יפה גם את ההתפתחות של רבעים חדשים, כי הכפר הזה, מספר תושביו עלה פי 3 בתקופת של 50 או 60 שנה, ואנחנו רואים פה בנייה יותר מתוכננת, רבעים, ושוב, פיתוח במרחב הכפרי. עכשיו, מה קרה? ואיך הדברים האלה נראים? עד עכשיו דיברנו ברמה של סיסמאות, דיברנו על, בוא נגיד, נקודה במרחב, וכמובן להיכנס למבנה הכפרי עצמו של החמולות, פחות אפשר במסגרת כזו, אבל כן אפשר לקחת כפר אחד ולראות את הטריטוריה. למשל, כאן יש לנו את הכפר חמאמה. אנחנו יכולים לראות את הכפר יושב פה, וגובל ברצועת חולות די ענפה. בחולות האלה בוצעה חקלאות חולות, ניטעו כרמים, בעיקר של תאנים וענבים, בוצעו פעולות למנוע את התפשטות החולות, והיה פה אזורים של עיבוד יותר חקלאי, יותר מבוסס. כאן באזורים של האדמות הכבדות, לאורך אפיק הנחל, ניטעו פרדסים, ואילו אם מסתכלים בעצם על התחום של הכפר, אפשר לראות דברים מוזרים. מה פתאום יש מובלעת? בשע, מובלעת בשם בשע בתוך אדמות חמאמה. אז זה היה אחד הכפרים שחרבו במאה ה-17 וה-18, ואדמותיו סופחו לא לחמאמה, אלא לכפר מג'דל אסקלן, לעיר מג'דל אסקלן. מצד שני, יש כאן הרבה מאוד כפרים אחרים שכן היו כפרים עצמאיים ונבלעו בתוך אדמות חמאמה. אולי הדוגמאות הכי ברורות לזה, למשל סנדה חנה ומעסבה, ומוסלה, וכאן מחוץ לזה מקוס ובזה וחסה וכל המקומות האלה שאנחנו מכירים אותם בתור מקומות של יישובים, כאשר הם חרבו והאוכלוסייה שלהם עזבה, אדמותיהם סופחו ליישובים אחרים, גדולים יותר. אני רוצה להגיד גם מילה אחת אחרונה לסיום, לגבי מפני המאה ה-20, עד מלחמת העולם הראשונה, ולמעשה גם עד לאחריה. התקופה הזאת שמהקמת מה שמכונה המוטסריפיה של קודס שריף, כלומר מחוז האוטונומי של ירושלים הגדולה, או מירושלים הקדושה, בשנות, אם אני לא טועה, ה-70-80 של המאה ה-19, יוצר זיקה מרחבית יותר גדולה, והעות'מאנים מבצעים רפורמות שנקראות רפורמות התנזימת, ומביאים, מניחים כבלי טלגרף לתקשורת מיידית, ובונים כבישים, סוללים כבישים, ומשפרים את התשתיות ואת המינהל, ואת גביית המיסים, ורישום הקרקע ורישום האוכלוסין, והם מנסים להגביר את שליטתם במרחב הכפרי, והדבר הזה בא לביטוי למשל בספר הדרומי של הארץ. העות'מאנים מקימים את באר שבע ב-1902 כעיר מנהל חדשה לספר הדרומי, בשלב הראשון היא עדיין כפופה לעזה,
וגם למעשה בתקופת המנדט היא הייתה כפופה לעזה. תושבי עזה ממלאים תפקיד מרכזי מאוד בכינון העיר, גם בבנייה של הבתים, גם בהגירת סוחרים ואליטות שבאות ומתיישבות בעיר באר שבע. לצד זאת, כמו שהזכרתי, יש נישואין בין אליטות עזתיות, משפחות עירוניות, לבין מנהיגי שבטים, שילוב די מוזר, פחות בולט באזורים אחרים בארץ, אבל כן מופיע בעבר הירדן, וגם באזור בית שאן למשל, אזור טבריה, ששם באמת גם היו ערים חדשות יחסית שנוסדו והתפתחו. ב-1905, אחרי סכסוך עם הבריטים, נקבע הגבול של האימפריה העות'מאנית עם מצרים הכבושה תחת שלטון בריטי, והעות'מאנים כדי לבסס את שליטתם מקימים מאחזי ספר, בדרך כלל יישוב צבאי עם קצת נוכחות אזרחית, ברפיח, באסלוג' ובעוג' אל-חפיר, גם פה מתיישבים עזתיים ובונים עסקים שמשרתים את האוכלוסייה המקומית. לצד בתי ספר, אז יש גם תחנות קמח, בארות מים וכו'. אנחנו עדים גם להתרחבות של ההתיישבות הכפרית בצפון הנגב, תופעה שמכונה בשפה המחקרית וגם בדיבור של האנשים הבייקות, כלומר משקים, בתי משק, מטבנים עם בית, רפתות ודירים, וכנ"ל בדרך כלל גם לפעמים בארות, נבנים בעיקר על ידי עזתים, והדבר הזה מהווה גרעין התיישבות בדרך כלל לבדואים. הבדואים עוברים תהליכים שמעודדים אותם להתיישבות קבע, יש ביקוש גובר למשל שעורה, כמו שהראה דותן הלוי, אז מתחיל מזרוע שעורה באזורים שהם לא יציבים אקלימית, אבל זה פשוט משתלם, אז מתחילים לראות התיישבות קבע מסביב לשכים, לצד זאת העות'מאנים מבצעים תהליכי הסדר ורישום קרקעות. מה נשאר מכל הדבר הזה? שקף שחור, שאומר שהרצאתי פחות או יותר נגמרה. אני רק רוצה להגיד לכם תודה רבה שהקשבתם, ושוב מתנצל שלא עלה בידיי להיות ולהשתתף באופן פיזי, או יותר נכון, בין זמני, בו זמנית עם הכנס, עקב היותי בחול במקום אחר בימים אלה, בכנס אחר. תודה רבה ויום טוב.